שלום לכם. אני שמעתי אתמול אמירה מקוממת וגזענית נגד יהודי אתיופיה מקריית גת. אנחנו לא מוכנים לקבל את זה. אנחנו דוחים את זה על הסף. אנחנו נדון בישיבה הזאת על אמצעים לטפל בתופעה הזאת. אנחנו לא מוכנים לקבל גזענות נגד קהילת יהודי אתיופיה ונגד כל קיבוץ אחר בישראל. נדון בהתאם. זאת הישיבה ה-11 של הוועדה הזאת, ועדת השרים, והבטחתי בישיבה הקודמת להביא המלצה בעניין הפלאשמורה, ולאחר שקיימתי התייעצויות עם חברי הכנסת אמסלם ונגוסה, אני שמח לבשר לכם שהחלטתי שיש להביא לישראל 1,000 מבני הקהילה שילדיהם כבר נמצאים בארץ. ההחלטה הזאת היא החלטה לא פשוטה, בגלל השלכות אחרות שיש לנו, של יוצאי קהילת אתיופיה, אבל אני נחוש לעשות את זה. ואני מוסיף שזה בא בעקבות 1,300 מהקהילה הפלאשמורה שהעלינו כבר לארץ. וביקשתי מאריה דרעי, שנבצר ממנו להיות נוכח בישיבה הזאת, להביא הצעת החלטה לממשלה. וזה המשך הכיוון של הטיפול החשוב שאנחנו נותנים לקהילה היקרה הזאת, שהיא חלק מעמנו וחלק ממדינתנו. תודה רבה לכם.